בוקר טוב, שמי דוקטור צחי שרקוביץ', אני רופא עור עם תת התמחות בכל נושא האסתטיקה. כשאני אומר אסתטיקה, אני מתכוון לכל הטיפולים האסתטיים שקיימים למעט ניתוחים. כלומר, הזרקות לקמטים, בוטוקס, טיפול בצלקות, כל טיפולי מה שאנחנו קוראים היום Energy Based Devices, מה שהעם קורא לייזרים. שזה לייזרים ואולטרסאונד וגלי רדיו ושימוש במחטים עם גלי רדיו, כל הטכניקות שקיימות על מנת לשפר את האור. אנחנו מטפלים בנימים, אנחנו מטפלים בפיגמנטציות, כל דבר שנכנס לתחום הזה. אבל העיסוק העיקרי שלנו במרפאה הוא שיער. אנחנו למעשה היום המרפאה היחידה בארץ שנותנת את כל הפתרונות שקיימים לבעיות שיער, גם לגברים וגם לנשים, למעט השתלת שיער. אנחנו עושים... סליחה, לא צריך לנסוע כבר לטורקיה. לא, להשתלת שיער צריך עדיין לנסוע לטורקיה, וטורקיה היא היום המקום המוביל ללא כל ספק בכל הנושא של השתלת שיער. אבל למעט השתלה יש לנו את כל הפתרונות, שזה קודם כל PRP, מה שנקרא Platelet Rich Plasma, טכניקה שבה לוקחים דם, מפרידים ממנו את התסיות, הטרומבוציטים, כדוריות שאחראיות על קרישת הדם ואת הפלזמה, ובתוך התסיות ישנם שבעה חלבונים שנקראים גורמי גדילה, Growth Factors. אנחנו מפרידים אותם, מרכזים אותם ומשתמשים בהם להזרקה לקרקפת. הטכניקה הזאת זו טכניקה שקיימת ברפואה כבר למעלה מ-30 שנה, בעשרות מקצועות שונים, באורתופדיה, בכירורגיית פה ולסת, באורולוגיה, בקרדיולוגיה, בהמון מקצועות, והדבר שהכי חשוב לדעת עליה זה שמעולם לא תוארו בה תופעות לוואי. אנחנו עושים את ה-PRP בכמה ריכוזים. מעבר לזה, אנחנו עושים טכניקה שנקראת ריג'נרה, שהיא שיטה שבה משתמשים לא בגורמי גדילה שנמצאים בתוך התסיות, אלא בתאי גזע, stem cells. תאי גזע ידועים כרמה ביולוגית הרבה יותר גבוהה מבחינת יכולת השחזור שלהם של רקמות. מאיפה אנחנו לוקחים את הסטם סלס? במקרה הזה אנחנו לוקחים אותם מהתאים שמקיפים את זקיקי השערות. בטכניקה כירורגית פשוטה אנחנו לוקחים 3 עד 4 פיסות אור קטנות, הופכים אותם לתמיסה ומזריקים אותם לקרקפת באותה טכניקה כמו ה-PRP. השיטה הזאת נחשבת היום הרבה יותר יעילה עם אחוזי הצלחה הרבה יותר גבוהים. אתם עושים את הפרוצדורות האלה פה בחדר ניתוח? כל הטיפולים הם טיפולים מרפאתיים שנעשים פה. משמאלי יש חדר טיפולים ששם נעשים כל הטיפולים שלנו. עכשיו, החידוש העיקרי שבגללו התכנסנו היום זה טכניקה שנקראת הרסטטיקס. זה טכניקה של הזרקת שיער מלאכותי לקרקפת שמיועדת באופן מעשי לנשים בלבד. היתרון הגדול שלה זה שהיא מורכבת מחומרים שהגוף מכיר אותם משנים, מכל מיני שימושים רפואיים אחרים, ולכן אחוז הדחייה שלהם הוא פרקטית אפסי. והיופי שבדבר הזה הוא שאישה שנכנסת לטיפול יכולה אחרי כשעה, שעה וחצי, לצאת עם ראש מלא שיער שמחזיק לפחות למספר שנים. מכיוון שלנשים אין לנו היום פתרונות יעילים, אין לנו את הפרופסיה, שזה הכדור שהוא נפוץ מאוד בשימוש אצל גברים, נשים בדרך כלל לא עושות השתלות שיער מכל מיני סיבות שאני לא אכנס כרגע לפרט אותן, ולכן לנשים זהו פתרון אידיאלי בצורה בלתי רגילה. אנחנו רואים את זה אצל נשים שמגיעות למרפאה, אנחנו רואים את ההתלהבות שלהם. נשים שעושות את הטיפול בפעם הראשונה, השאלה היחידה שעולה בהמשך זה מתי אפשר להוסיף עוד שערות, ובהמשך אתם תראו את איך בדיוק מתבצע התהליך, מה בדיוק נעשה, וכדאי מאוד להכיר אותו ולדעת על קיומו. תודה רבה דוקטור שרקוביץ', חדשות נהדרות לכולם.
תודה רבה. אז מה זה השתה שלנו? למעשה זה שערה. זה שערה אומנם סינתטית, אבל היא מרד, מרגישה מאוד טבעית. היא גם מאוד מאוד חזקה. היא מאוד חזקה גם ואינרטית. אז כמו שאמרנו, השערה היא מדמה במבנה של הגנחן את השערה שביעית. החומר הוא אותו חומר בבסיסו של חוטי תפירה כירורגיים, אבל עם תכונות מיוחדות שלנו. אין שום בעיה לצבוע את השיער הטבעי, נשים שנהיה להם השורשים לבנים. ללא חשש, כל המי חמצן ודברים כאלה, אין שום חשש לפגיעה בשערות. ניתן להיכנס אתם לים, לעשות הפעילות. ממשיכים באורח חיים רגיל לגמרי, מישהו שאנחנו מכירים שיש לי שלושה גוונים, ארבעה גוונים. זאת אומרת, כאלה שרוצות לעשות פסים או דברים כאלה, אין שום בעיה לשלב. עוד פעם, גם צריך לזכור, אנחנו ממשיכים לאבד שיער עם הזמן, זה לא שמפסיקים. זאת אומרת, אפשר, נניח שבאים לעשות השלמות, שיכול שהשיער ממשיך לסגת, אפשר לשים צבע אחר, אותו צבע. או דברים כאלה. לדברים יש לנו היום המון פתרונות. יש לנו פרופסיה, יש לנו השתלות שיער. לנשים יש היום מעט מאוד פתרונות. למעשה, מה שיש להם זה מינוקסי, שזאת התמיסה ששמים. יש להם השתלת שיער עם ההסתייגויות שלה. מה הבעיה לטעמי של השתלת שיער אצל נשים, ולמה נשים יחסית לא עושות הרבה השתלת שיער? בואו נגיד ככה, עד שהתחיל טורקיה, אני אישית בטורקיה, בואו נגיד, זה 5 שנים בערך, משהו כזה, קצת יותר מ5 שנים, אני ב-25 שנה אישית לא נתקלתי באף אישה שעשתה השתלת שיער. זאת אומרת, במטופלות אני מתכוון שבאו אליי. בשנים האחרונות, בעקבות טורקיה, אתה מתחיל לראות יותר נשים שעושות השתלות שיער. הבעיה של השתלת שיער שנשים, ואולי אצל נוגה זה היה אחרת, שנשים לא מוכנות להתמודד איתה, זה העובדה שכשלוקחים את השיער מפה ומעבירים אותו לפה, וזו עובדה שאני לא יודע אם אתם מכירות אותה, גם אצל גברים וגם אצל נשים, כל השיער שמועבר מפה לפה, בגלל הטראומה של העברה, בטווח של שבועיים שלושה נושר לגמרי. ואז צריכים לחכות כ3-4 חודשים עד שהשיער הזה יצמח. לוקח מספר חודשים עד שרואים תוצאה שמספקת את המטופל, בניגוד לטכניקה שלנו, שהאישה תוך שעה בממוצע יוצאת עם ראש מלא שיער. תופעות לוואי של השתלות שיער פרקטית שואפות לאפס. הדבר היחידי זה אם לא יודעים לתכנן את זה נכון, ואז מקבלים מראה שהוא לא נראה טבעי. צריך לדעת איך לתכנן את זה. צריך לדעת הכיוון הנכון של השיער, זה גם כמו בפרוצדורה שלנו, אתה חייב לעשות את זה בהתאם לצורה שהאישה מסתרקת או מסתפר. ולמעשה אנחנו באנו, או חברת אסתטית, יותר נכון, באה עם המהפכה של שיער שהוא דומה במקסימום האפשרי לשיער אנושי. ראיתם גם מבחינת הצורה האנטומית שלו הוא דומה, יש את השערה, יש את העוגן למטה שמדמה את הבלב של השערה. ניתן להשתיל אותם, כמו שבועז הראה, בקסטות של 12 ו-25 שערות, מה שמקצר מאוד את התהליך. בהשתלה הראשונית אנחנו שמים 4 קסטות של 12 שערות, שזה 48 שערות, ומחכים 1.5 חודש, ואחר כך עושים את הפרוצדורה המלאה. בשתי הפעמים, גם בהשתלה הראשונית וגם בפרוצדורה המלאה, יש מספר מגבלות שצריך לדעת אותן. דבר ראשון, אחרי כל אחת מהפרוצדורות, המטופלת לא מרטיבה את הקרקפת ל3 ימים ולא צובעת את השיער 2 שבועות, ומיד לאחר כל פעולה, המטופלת לוקחת אנטיביוטיקה בבליעה ל5 ימים ומורחת אנטיביוטיקה למקום 2 פעמים ביום, גם כן ל5 ימים. כל זה כדי למנוע את הדחייה האפשרית. מכל המטופלות שאני עשיתי עד היום, היו 2 שהייתה להם דחייה. וזה מספר קטן מאוד באופן יחסי. מרדימים את האזור של הקרקפת ונועצים את הקסטה לקרקפת, נותנים הלאה, נותנים לחיצה בחלק העליון שלה שמשחררת את השערות מתוך המחתים, ואז מושכים את הקסטה אחורה, והשיער נשאר בתוך הקרקפת. קפיץ הברזילאי,
והמפיץ הברזילאי הוא גבר בלונדיני שיש לו 5,000 שערות בלונדיניות מושתלות בכיוון הזה, הוא מסורק אחורנית וכל הקרקפת שלו פה למעשה זה שיער של הרסטטיקס. נראה מאוד מרשים ונראה גם מאוד טבעי. זה גם 400 שערות, גם 400 שערות ופה גם הייתה לה תוספת. אם עד עכשיו הייתי בצד העסקי, עכשיו אני בתור מטופלת. ואני רוצה להראות לכם, בעצם אני הולכת עכשיו, תכף נכנסת לחדר, ודוקטור שלקוביץ ודוקטור גלר ירדימו את הראש שלי, את קדמת הכרכפת. אז אני רוצה להראות לכם שפשוט תבינו את היתרון. אני, כמו שראיתם, הולכת תמיד עם הקליפס הזה למעלה, כדי להסתיר את הדלילות שיש כאן מקדימה. הדלילות הזאת שרואים לי כאן את הכרכפת, שרואים את השערות הבודדות ככה, בכל תמונת פרופיל, זה הדבר שירחי בולט. מזיזים ככה, okay. הרדימו פה ושמנו פה 4 קסטות. Okay. זה בהרדמה, זה לא כואב, תכף תראו. פשוט כמו שהם לא יכלו להסתפר שנים. בדיוק. עכשיו הוא לא סתם גוזר את השיער, כי זה שיער יקר, אוקיי? הוא חושב טוב טוב לפני שהוא חותך. וזה מאוד מאוד חשוב. וזה, אם אנחנו מדברים, היום מדברים על מסע לקוח, על זה שמטופל בעצם, זה לא נגמר בטיפול. זה מתחיל לפני שהוא הגיע לפה, וזה נגמר אחרי שהוא יצא מפה והגיע הביתה. אז מאוד חשוב לנו שהספר הזה בעצם משלים לנו את הטיפול. המראה טבעי לגמרי לחלוטין.